זוכרים שדיברתי בעת משבר על כמה צריך להיזהר על היום שאחרי, היום שאחרי המשבר? אז כאן ציפי לבנה וציפי לייב, ואני כאן להגיד לכם שהיום שאחרי, היום שאחרי הגיע אצלי אחרי המשבר האישי שלי ששיתפתי עליו לפני שבועיים, משבר בריאותי עם אחד מבני המשפחה שלי, ומה לעשות, הייתה לי מעידה. זה יום שאני רואה את זה גם על עצמי וגם על הרבה מהאנשים שעוברים את השיטת יעד, שחיים על פי שיטת יעד. זה משהו שהוא מאוד מאוד טבעי שקורה, שבזמן משבר יש גיוס של כל הכוחות, והכוחות האלה גם משמשים להתגונן על הגירויים שיש באוכל, אבל אחרי שהכל נרגע, המגננות האלה יורדות. ואפילו אני, שידעתי שאני צריכה להיזהר מזה, ויש לי כל כך הרבה שנות ניסיון, קרה. אני ישבתי מול נטפליקס ואכלתי, שזה בשבילי התנהגות גירוי אישי, כאילו התנהגות שגוררת אחריו חוסר שליטה של כמויות באוכל, וזה התנהגות אכילה שלא עושה לי טוב. זה גירוי אישי שלי. וכבר התחייבתי מזמן להפסיק, ואני שמחה לומר שהרבה זמן לא עשיתי את זה. ואז לפני כמה ימים זה קרה. ולכן נורא חשוב, תראו, הרבה פעמים, אתם יודעים, בתור מישהי שמובילה אנשים אחרים בתהליך וכל כך משמעותי באוכל, אולי אפשר להגיד כדאי להצניע את זה כדי לא לייאש אנשים, כדי לא כאילו לחשוב הנה ציפי כאילו לא כזאת נפלאה כמו שמתארים אותה או לא יודעת מה. אבל להפך, אני אומרת להפך, צריך להראות את האנושיות בתהליך, כי אין מה לעשות. תהליך של החלמה מהתמכרות לסוכר ואוכל, זה משהו שיש עליו ירידות ועליות, ורוב האנשים שאני מכירה יש להם נפילות, זה חלק מהעניין. ולא שזה בסדר, ולא שזה לא נורא, אלא צריך להסתכל על זה בעיניים, כדי שאפשר לעשות את התנועה הזאת, ולהמשיך הלאה בדרך. מה קורה כשאנחנו נוסעים בכביש, נכון? לפעמים יכול לקרות שסוטים מהנתיב קצת, אפילו עוברים קו ישר, כן? קו, לא מקו מקווקו, קו לבן. ואז מה קורה? אז לוחצים על הגז ונוסעים חזיתית לתוך העץ? מה פתאום? אוחזים בהגה יותר, מתיישרים ונוסעים. וזה בדיוק גם מה שאני עושה כשקורה לי כזה דבר. זה לא אומר שנגמר כלום, לא שברתי שום דבר, אני לא מושלמת. אבל הנה העניין, בשיטת יעד, אנחנו מאמינות שאנחנו לא חייבות להיות מושלמות כדי להצליח. ודווקא לצאת מהמקום הזה של המושלמות, שאם אני לא הייתי פרפקט, מסלול, פלס, כאילו הסרגל, הכל, אז זה לא שווה כלום. להפך, שווה המון. מיד לאחר מכן, אני כן סיפרתי, יש לי מישהי שהיא סוג של מנטורית בשבילי, יש לי קהילה, אני נותנת דין וחשבון על הדברים שאני עושה, בהתאם לשיטת יד, אמרתי לה מה שקרה, התחייבתי מחדש לדרך שלי לאכול נקי, לאכול בצורה שמטיבה לגוף ולנפש שלי כדרך חיים, לא כדיאטה, לא כפרויקט, לא כאיזה משהו לא, אלא באמת כדרך חיים. וחזרתי למסלול. והנה, אני יכולה לתת לכם דוגמה מלפני יומיים, אז ישבתי ככה עם אנשים מאוד קרובים אליי, וכולנו ישבנו ככה די מאוחר בלילה, והם פתחו כל מיני משקאות ומאכלים שאני לא אוכלת אותם. ואני לא אגיד לכם שלא בא לי, ברור שבא לי, לא היה לי קל, אבל אני שתיתי תה. ולא אכלתי, ולא שתיתי. ואחר כך הרגשתי פשוט נפלאה, שאני ידעתי שהדרך חיים שלי, להיות נקייה ובאוכל, כאילו לאכול דברים שרק מטיבים לגוף ולנפש שלי, זה שהמחויבות שלי לדרך חיים הזאת יותר חשובה לי מלהיות חלק שלמה של המסיבה. כן, להיות עם כולם וכמו כולם. והדרך חיים שלי ולדעת, כאילו לדעת כמה אני אצבול אחרי, ולהבין את זה,
ולדעת שהדרך חיים הזאת יותר חשובה לי מלהיות כמו כולם במסיבה, זה דווקא הביא לי את ההיי של אותו הערב, כן? ואת ההרגשה הטובה ואת הסירות הטובה, את הסירות תודה. אז המסר שלי לכם היום זה שלפעמים כן, אנחנו יודעים בדיוק מה לעשות ובכל זאת זה לא מושלם. קורה משהו, אנחנו מפקששות, גם אני מפקששת, אבל אני לא שוכחת לרגע שאני לא כאן בדיאטה, אני לא כאן באיזה תוכנית שיש לה התחלה וסוף, אני כאן במסע חיים שיש במסע הזה עליות וירידות, ואני לא מושלמת, וזה בסדר, אני יכולה להצליח גם אם אני לא מושלמת, וגם אתם יכולים. שיהיה לכם המשך שבוע נפלא, יום מקסים, ציפי לבנה, אחות מוסמכת, מטפלת מוסמכת, מתמכרות לאוכל, כאן בשבילכם כל שבוע בציפי לייב, יום שני, בשעה 6, ואנחנו נתראה בשבוע הבא. ואל תשכחו להיכנס לכישורים ולכל הדברים המעניינים שיש מסביב לסרטון הזה, כדי שתוכלו ללמוד עוד על שיטת יעד ומה יש לי להציע לכם. ביי!